שלום חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של מדד יעילות, פרק 34. כרגע זה אני ודניאל, אלעד כרגע מרדים את הילדים, כנראה הוא יצטרף בהמשך. אנחנו נעבור על התוצאות שהיו במחזור הקודם, נעבור על שני המחזורים הבאים שיהיו, קצת על הקבוצות, מה כל קבוצה עשתה אצלנו, וניתן את הטיפים המומלצים אצלנו לכל עמדה. יאללה, סטחי, עשה לנו share screen. יאללה, אתה רואה? כן. יאללה, מונקו מנצחת את מכבי כצפוי, הלך קצת יותר קשה מהמצופה. במונקו מייק ג'יימס בלט, גם חזר לעצמו בדקות, מעל 31. אוקובו היה טוב, ג'טיה קצת אכזב עם 9, 0 מ-4 מהקו, משמעותי מאוד, מספיק שהיה קולע 2, זה עוד 4 פנטזי. זהו, אלפא דיאלו היה ממוצע. במכבי בלט חזר ליכולת הרגילה, ריברו ממשיך להיות טוב, הוא גם משחק המון מעל הממוצע שלו, 24 דקות. זהו, אורד ממשיך להיות טוב, לויד במשחק האחרון שלו הסבבה לגמרי, אין הפתעות. סורקין ממשיך לאכזב פה בתפוקה של הפנטזי, בתחילת העונה אמרנו עליו בגדול. יעקובייטיס הבנתי שהוא פצוע פה ל3 שבועות, ככה שהגרד היחידי ממי שאני רואה פה זה תמיר בלט ודיברטולומיאו. זה הגרדים הבולטים פה, אולי אפילו הגרד הצעיר שעולה 4 יעלה, איך קוראים לו? מאייר. עומר מאייר, כן, החתימו את סייבן לי, לא יודע כמה הוא יהיה רלוונטי למחזור הקרוב. זהו, מכבי היו בתמונה במשחק הזה, לא, בסוף היכולת של מונקו הכריעה. הרבה שמעתי ביקורות על ג'ורדן לויד, איך יכול להיות ששחקן שכבר כביכול חתום בקבוצה היריבה משחק מולה. קודם כל ג'ורדן לויד הוא מקצוען, הוא משחק טוב, לא הראו שהוא נותן ליריבה, מה שנקרא. כן. יאללה, משחק הבא, זה המשחק שגם היה צפוי שיהיה בהרבה פנטזי. הכוכב פותחים עונה יפה, 2-0, מנצחים את בסקוניה, מוקש. בכוכב קליניץ' חזר הביתה, חזר להיות נכס פנטזי. 15, בולומבוי, כמו שדיברנו, גם חזר לדקות, 17 היה טוב. קנן מצוין, גם 19 נקודות. מקנטייר, הוא יציב, הוא שומר על המחיר, אבל מצפים ממנו הרבה יותר. בבסקוניה היה קצת הפתעה עם קברו, לא שיחק מספיק, פתח דווקא את המשחק טוב. סדקרסקיס גם, בסדר, פחות מהממוצע, וכמובן מונקה, משחק הכי הרבה עד עכשיו ביורוליג, מפלצת באמת. דון תיאול היה משחק טוב מאוד שלו, גם בליגה הוא היה במשחק מפלצתי, אבל לא מייצג. נתן שם איזה מדד 40 ומשהו. סך הכל בסקוניה קבוצת חוץ לא מי יודע מה, וזה היה ברור שבכוכב בבית נצחו. קנן זה ההפתעה עבורי, באמת, תצוגת עונה מעולה מבחינתו, גם מבחינת הדקות, גם הקליעה, גם אסיסטים, ריבאונדים קצת, פה ספציפית לא, אבל סוחט עבירות, אחלה שחקן. כל הכבוד לספרופולוס, פתיחת עונה יפה. כן, מפתיעים לטובה. יאללה, הדרבי הטורקי החם, אנדולו מפסידה לפנר בבית, תצוגה של השופטים, הכריעו את המשחק הזה, כמו כל שנה בדרבי הטורקי, לא יודע מה הסיפור הזה. באנדולו, אוטרו, פתיחת עונה אדירה, באמת, עוד משחק מפלצתי שלו, באמת 21 נקודות מול הצבע של פנר, מכובד. אלייג'ה בריינט היה מצוין עד שהשופטים החליטו להרחיק אותו. וזהו, אין פה איזה לארקין, לא עושה לו טוב לעלות מהספסל, לא יודע, לא 12 פנטזי ללארקין, מאכזב. בפנר, בולדווין קרס, סך הכל שיחק את הדקות, הוא פשוט לא נכנס לו הזריקות, באמת, 17 זריקות, באחוזים רעים מאוד. 4 עיבודים. כן, גם לא סחט עבירות כמו שהוא רגיל. זה עוד שחקן שהוא כאילו הוא טוב, אבל הוא מתחת לממוצע שלו. וזהו, כל השאר היו בינוניים, קולסון. רוב המשחק היה פה דו ספרתי לפנרבכצ'ה, רק בדקות האחרונות ממש הם חזרו לשוויון, וכמו שאתה אמרת, השופטים הכריעו שם את המשחק, היה שם מצב של לדעתי שוויון,
זריקה, אני לא זוכר מי זרק שם מהנדולו, נראה לי לארקין. הכדור פגע שם בטבעת, ושחקן של פנרבחצ'ה הזיז שם את הרשת, נגע ברשת, בקיצור אסור לו לגעת ברשת בזמן שהכדור שם על הטבעת. זה היה צריך להיות 2 נקודות לאנדולו, והם היו צריכים להוביל, זה היה דקה לסוף. אז כן, השופטים פה הכריעו, והיה מוזר דווקא שלא לא ביקשו פה צ'אלנג' מבחינת המאמן, זה נראה לי קצת מוזר. אבל משחק, אנדולו מאוד מאכזבים. שמע, פתיחת עונה של 1-1, זה בסדר, מבחינתם. צריך להיות וירטוס בחוץ. בסדר, יש להם מכבי עכשיו, נראה. אני אופטימי לגביהם. יאללה, וילרבן מנצחת בבית את וירטוס. באמת, תצוגת שיא של סאקו. גם משחק בלי במחזור הראשון. הגנות, בכלל בלי הגנות, סקור מאוד גבוה. כן, אין צבע שם. תאו מלאדון, גם משחק מפלצתי, 23 פנטזי. כל השאר סבירים. לוברן באמת יחזב עם -1, מפתיע. בווירטוס, קורדיניה ממשיך להיות מצוין, באמת 23 נקודות. הוא קלה הכי הרבה נקודות ביורוליג עד עכשיו, בשקלול. שנגליה מאכזב, קליירבון חלש מאוד, קושי 20 דקות, כאילו לא מה שציפינו. והפתעה, אמרתי לכם, הדיוף הזה, הסנטר ספסל, מאוד יעיל הבחור הזה. 17 פנטזי. זהו. אקט נפצע בתחילת המשחק, ככה שפיולה שיחק את רוב המשחק, הבעיה שהוא עושה 2 עבירות שם לקראת הסוף, וזה קצת הוציא אותה משיווי משקל. חוץ ממנו, מפיולה, שמאוד התרשמתי ממנו, וכמובן קורדיניה, אין שם כלום בווירטוס, באמת לא הגנה, לא התקפה. הצמד שנגליה, קלייבון בכלל לא היה משמעותי בדקות האחרונות, הוא שיחק עם פולונרה בכלל, פולונרה ודיוף ב-4-5. מי שהוביל אותם בדקות הסיום זה מורגן ובלינלי, וגם קורדיניה 1-2-3, אז ככה אני לא רואה שהם מנצחים פה, הקבוצה מאוד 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 חלשה, הם חייבים להביא משהו בצבע. מאכזב, הביאו את רג'ון טאקר, היה עונה טובה קודם, מורגן, הם לא מקבלים מספיק קרדיט, חבל, רג'ון טאקר לא משחק בכלל. לא יודע מה הם עושים שם, אבל בסדר, לא ציפינו להם עונה גדולה. טוב, פאנה, כנראה הקבוצה הכי טובה במפעל, מחסלת את ביירן. ביירן חזרו, היו במשחק הזה, זה לא היה אחרי רבע ראשון טוב, ביירן חזרו קצת, כאילו פאנה היו ברבע ראשון טוב. בפאנה כרגיל, נו, זה השמות הידועים, באמת, לסורט, מפלצת, 27 פנטזי, באמת, אכל אותם. הרנן גומס פתאום חזר לעצמו, ומיטוגולו קרס. זהו, נאן, גרנט, שמות הידועים. גרנט מפתיע שהוא נותן פנטזי גבוה, זה באמת, הוא שחקן של 10-12 פנטזי, פתאום 18 זה יפה מאוד בשבילו. כן, בביירן יש מגמה חיובית, פויטמן משחק שני כמעט 30 דקות, אחלה באמת, אחלה נכס. זהו, דה סילבה שבנינו עליו הרים וגבעות, כנראה ביורוליג זה לא יהיה. זהו, אין יותר מדי, כאילו בוקר נתן משחק טוב, ים מדר פתאום חזר לרוטציה, זה לא איזה שחקנים שהייתי שוקל לבחור. 14 פנטזי, לא רע בכלל. כן. ביירן סך הכל אחלה פתיחה, יכולת טובה סך הכל, זה החשוב. שווה לקחת שם שחקנים, נדבר על זה בהמשך. יאללה, במשחק האחרון ביום השני, ריאל מדריד מנצחת את פרטיזן, בקושי רב, קמפצו בסוף איכשהו קשיר, רק אצל ריאל מדריד זה קורה, מרחיקים שחקן, בסוף הוא משחק. הרכז המחליף נפצע, פליז הזה, כן, יעדר תקופה ארוכה אמרו, כאילו כמה חודשים, חודשיים, 3. טווארז יחזב, איבאקה היה טוב, קמפצו כרגיל, היה בסדר, כאילו 22 היה מצוין. מוסה, בינוני, 12 זה עוד חסד איתו, הוא התחיל ממש רע. וזהו, בפרטיזן, טריק ג'ונס ממשיך להיות מפלצת, הוא גם עוד בסוף החטיא 2 מהקו, בכלל יכל לסיים הרבה יותר פנטזי. זהו, בונגה היה בסדר, בראון, ג'ונס הרכז שהיה הייפ בתחילת העונה, עשה את סוף, בעיקר את כל הנקודות שלו בסוף משחק. תשמע, פרטיזן החזיקו יפה מאוד מול ריאל מדריד, זה לא שריאל מדריד פה הובילו רוב המשחק, היה צמוד מאוד.
מאכזבים בריאל מדריד מוסה וזוניה, כאילו, גם לא שיחקו מספיק דקות וגם, כאילו, בוא'נה, אתה חושב, מי יכול לתת שם פנטזי בעמדת הפורוד עם גארדים? זה רק הם, והם לא נותנים, ובגלל זה ריאל מדריד תחילת העונה מאוד חלשה, סך הכל, אז מאוד מאכזבים, למרות הניצחון. כן, לא, מחזור ראשון הפסידו לביירן, פתיחה מאוד מגומגמת. טוב, אולימפיאקוס מנצחים בבית את ג'לגריס, ג'לגריס כמעט עשתה קאמבק, אבל בסוף זה לא הספיק. באמת, באולימפיאקוס, וזנקוב חזר לעצמו, סחט עבירות כאילו מייק ג'יימס, גם המאמן של ז'אלגיריס התלונן על זה. באמת, 17 נקודות, 11 מהקו, 11 ריבאונדים, באמת מפלצת. חוץ ממנו פורניה היה טוב, אבל הוא שחקן פרימיום, 16 זה לא מספיק. וזהו, חוץ ממנו אין איזה מישהו לציין במיוחד. שתי הפופולריים, רייט ופטרוסה, ונתנו משחק לא טוב, מלא עבירות, תוקף גם. וגם מוסטפא פפל חוזר, אז אולי זה הזמן לברוח מהם. בז'אלגריס, פרנציסקו ממשיך להיות טוב. סך הכל שתי משחקים קשים, עשה תוצאות יפות. 14 במשחק הזה. וזהו, אין פה עוד איזה מישהו לציין. באמת, קבוצה עם רוטציה ארוכה, ותראה, כולם משחקים פה. אני רוצה רק לציין את השחקן אחד שבאמת, לא ראיתי את המשחק לגמרי, אבל ראיתי שהפתיחת משחק שלו הייתה ממש חלשה, זה סרוויטיס. היה בשלב מסוים -5, -4 במדד הפנטזי, וסיים עם 14 פנטזי מדד, אז כאילו 17 נקודות, הוא זורק המון, הוא שחקן מאוד משמעותי ברוטציה אצלהם, אז זה כן איזה שחקן שהייתי שם לב אליו לגבי ההמשך. מי שמאכזב מבחינתי זה סמייליגיץ', 11 דקות, בקושי לא משחק כמעט, ברוטיס 9 דקות, דנסטון משחק כאילו 21 דקות, זה הסנטר הכביכול מחליף, העמדות שם לא ברורות שם בעמדות הסנטרים, מעניין מה יהיה בהמשך שם. גם מסתכל את שתי השחקני רכש, מיטשל ווואלאס, באמת לא משחקים וגם על הפנים כאילו. ירדו איזה מיליון ומשהו במחיר. טוב, נראה בהמשך. ברצלונה מנצחת דו ספרתי, את אלבה, לא כזה בכלילות, אבל הם הובילו בביטחה רוב הזמן. בריזואלה היה טוב, באמת, 18 נקודות ב-15 דקות. פנתר היה סביר. הרבה נתנו פה, אבל אין פה התפוצצויות כמו שאנחנו רגילים בברצלונה. באלבה, הרמנסון הזה, אולי יש פה נכס פנטזי, הוא משחק הרבה. סך הכל שתי משחקים קשים, עשה תוצאות יפות, 11 ו-18 אם אני לא טועה. וקומאג'ה האגדי, 17 פנטזי. אחלה קומאג'ה. אחלה קומאג'ה, זילה זול, נותן, גם במעט דקות, נותן את התפוקה, למרות שעכשיו הוא שחק 24 דקות, נכון? אז אחלה, באמת קבוצה ששווה להשקיע בו. טרוויון וויליאמס, אכזבה. ידענו שהוא יהיה אכזבה, אבל לא עד כדי כך, שני משחקים מאוד מאכזבים. כן, לא, תמחיר שחקן באלבה ב-14 פלוס, זה לא רציני. יאללה, משחק אחרון, מילאנו מנצחים, מגרדים ניצחון מפריז. מזל, באמת כבר, זה היה נראה לא טוב. שילץ ומירוטיץ', כרגיל, שילץ 29, מירוטיץ' 23. מירוטיץ', הכל היה ברבע הראשון, הוא היה עם 15, הוא... לא יודע, מירוטיץ', הוא אצלי בקבוצה, הוא לא מספיק דומיננטי, הכל הולך לכיוון שילץ, אני לא אוהב מה שהם עושים שם, כאילו, תנו לו בפוסט, תנו לו את הכדור, היה שם מהלך אחד זעזע, שהוא היה פנוי לשלושה, לא מוסרים לו. לא מבין, חבל, זה הכוכב שלהם. ושורץ, כרגיל, 21 פנטזי, אחלה שחקן. עוד שחקן שווה לדבר עליו זה ג'אנטונן הזה, לא יודע איך קוראים לו. כן, ג'אנטונן. הסנטר שלהם, הוא משחק בתור פאורפורד, 27 דקות, משחק קודם 15, עכשיו 14 פנטזי. יופי של שחקן. כן, השחקנים שלהם סך הכל זולים, חוץ משורט, שגם הוא התחיל קצת זול בעמדת הגארדים, 13 נקודה משהו. סך הכל פריז, לא ציפינו מהם לניצחונות בשני משחקי הפתיחה. מראים יכולת סבירה פלוס לקבוצת יורו-קאפ. בואו נראה בהמשך איך יתפתח, יש להם עכשיו פנתנייקוס בבית. במשחק השני אני לא זוכר, אבל שני אתגרים שאולי הם ינצחו אחד מהם. יש להם, יכולים לנצח. יכולים לגרד ניצחון שם. שמע, שתי הפסדים צמודים, אני לא הייתי נלחץ יותר מדי. לא, בינתיים הם אחלה.
יאללה, בואו נתחיל לדבר על המחזור השלישי. יש לנו כל המשחקים ביום הראשון, חוץ ממשחק אחד ביום השני. אלבה מארחת את ליון, את וילרבן, אלבה עם פייבוריטית, מינוס 1.5, לא משמעותי, אבל עדיין. אני פה הייתי, זה מוקש, שתי מאמנים זולים, הרבה ירצו פה לכוון למאמנים. אני הייתי נזהר בשלב הזה, לא יודע, אני הולך גם עם אלבה. בבית הם קבוצה טובה, כאילו הם לא רעים. אני הולך במשחק 50-50, תמיד עדיף ללכת עם הביתיות, זה ידוע. מבחינת שחקנים פה, אז כן, מלדון מבחינת ליון, ניל סאקו הזה יכול להיות לא רע, הוא נותן שם תצוגות. ובאלבה כמובן קומאג'ה, הרמנסון שאמרנו. אני הייתי נמנע מלקחת פה מאמנים במשחק הזה, בכל זאת מאמן זה 10 נקודות בטוחות, אם אתה משקיע במאמן, לפחות 10 ועליית ערך של 0-1, אז ככה הייתי נמנע מלקחת פה משחקים של 50-50, יש משחקים יותר טובים פה בהמשך. מסכים. יאללה, פנר מארחת את הכוכב, פנר מינוס 6.5. אני חושב שפנר פייבוריטים גדולים, בבית, עם הקהל, בולדווין, זה הזמן שלו לחזור, למרות המשחקי הנפל, מבחינת הפנטזי כמובן. הנכסים ידועים, בפנר זה רק בולדווין, כל השאר הם רוטציות, ובכוכב, בולומבוי, קליניץ זה משחק קשה, אבל הוא גם יכול להיות מעניין. וקנן, קנן כי הוא זול. קנן ספציפית כי הוא זול, אתה צודק. אני חושב שזה המשחק של בולדווין, אם יש לכם אותו אפילו לקפטן. אני רואה פה דו ספרתי קל לפנרבחצ'ה בבית, הם באים לפרקו את הכוכב, כוכב קבוצת חוץ לא מספיק טובה. אני כן רואה יתרון קצת של בולומבוי בצבע בכל זאת. שנלי ובובן, ואולי כן ברץ' כן יכול להתמודד איתו. כן, ברץ' יכול להתמודד איתו, אין ספק. אבל בכמות דקות שבולומבוי הולך לשחק, אז הוא יתחן שם את שנלי. פנרבחצ'ה דו ספרתי קל. מסכים, יאללה, מכבי מארחת, כן, כמובן בבלגרד, את אנדולו פייבוריטים, מינוס 3.5. מבחינתי אנדולו מנצחים. מכבי גם בלי רוקס, בלי לויד, סייבן לי, לא יודע מה הוא יתרום משחק ראשון, לא יודע אם הוא ישחק יותר מ-15 דקות. מבחינתי אוטרו, פתיחת עונה מצוינת מול מכבי, זה ארוחה טובה. יש לך את אלייג'ה בריינט, שהוא גם מצוין, אחלה מצ'אפ עם הגארדים של מכבי. זה השתי שחקנים. במכבי, תמיר בלט, לא יודע, לא ייתן 10 אסיסטים, 8 נקודות, כאילו. דווקא תמיר בלט, במשחקים האחרונים הוא שיחק יותר ב1.5-2, כאילו. הוא היה יחד עם ג'ורדן לויד, יעקובייטיס, שהם יודעים להוביל כדור. עכשיו הוא מוביל כדור יחידי, ברטולומיאו הוא לא מוביל כדור כמו שצריך. אז אני רואה שטומפסון לוחץ אותו מאוד חזק שם, ויגרום להרבה עיבודי כדור לבלט, אז ככה, מחשבה ראשונה להגיד בלט זה הכי obvious, אבל לא יודע. אני הייתי נמנע מלקחת את בלט פה. לא מבין את הליין, רק 3.5 למינוס לאנדולו. זה בהרכב של מכבי, זה דו ספרתי, אמור להיות בקלות. אוטורו, אני מסכים איתך, הוא הולך לתת פה את הטון. הייתי אומר שזה גם דו ספרתי, פשוט המאמן של אנדולו, באמת, הוא מחבל בקבוצה, אין מילה אחרת. כן, אבל קטש כמה הוא יכול להוציא קסמים, זה בסוף אתה יודע, השחקנים משחקים, לא הוא. כן, אבל לא, זה מאמן באמת, מהגרועים במפעל, באמת, חד משמעי. כאילו, לא ראיתי מאמן כזה, השטויות שהוא עושה זה בלתי נתפס. מסכים. יאללה. רק הערה קטנה, בריינט משחק או שהוא קיבל הרחקה או משהו? לא, אחרי מה שקרה על מה, אני חושב שהוא קיבל עונש במשחק, אז עוד יענישו אותו עוד. אני חושב שגם היו מודיעים על זה כבר, אבל בינתיים הוא משחק. אוקיי. יאללה, אולימפיאקוס מארחת את מילאנו, ליין מאוד נמוך בנקודות, 155, מינוס 7.5 לאולימפיאקוס. נראה לי הגיוני, כן. אולימפיאקוס פל חזר, היה טוב בליגה גם. פטרוסב, חברים, למכור. זהו, חזרו שתי הסנטרים, יש שתי סנטרים מעליו ברוטציה, שתי פאורפורדים מעליו ברוטציה, הוא ישחק 10 דקות. וזהו, וזנקוב,
הוא חזר לעצמו, זהו. הוא יהיה מצוין. חוץ מזה, לא רואה שום נכס באולימפיאקוס מעניין. ומילאנו, שבון צ'יליס, אבל יש לו משחק קשה. מירוטיץ' הייתי נזהר, באמת, אני לא אוהב מה שאני רואה ממנו. הוא הפך להיות סוג של קלעי כבר. אני רק אציין שזה משחק של מחזור כפול, משחק ביוון, עלול להיגמר ברבע הראשון, רבע שני, וככה זה יגרום לחלוקת דקות למשחק הזה. וכן, כמו שאמרת, מירוטיץ' ושילץ יכולים למצוא את עצמם מחצית שנייה לא רלוונטיים. אני רואה פה אולימפיאקוס דו ספרתי, כמובן וזנקוב, פאל, אם הוא ייכנס פה ל-15 דקות הוא יהיה מאוד משמעותי, בכל זאת בצבע של מילאנו מאוד רך. זהו, דו ספרתי אולימפיאקוס, אם אתם רוצים מאמן זה פה. כן, יאללה, עוד משחק שגם פריז מארחת את פאנה, בוא נבדוק את הליין, -8.5 לפאנה. אני חושב שהשמות ידועים, בפאנה זה כמובן לסורט, אולי קנדריק נאן, פריז טי.ג'יי שורטס, הזכרנו פה את הג'ונטון הזה, זהו, פאנה מנצחים. זה יכול לגרום לבעיות ללסורט? לא חושב שמישהו יכול לגרום לו בעיות, באמת, הוא כל כך דומיננטי וגם, הוא תמיד במאצ'אפ, הוא לא משחק מול הסנטר, תמיד מחליפים ישר והוא מקבל, אתה יודע, איזה וטרה. כן, סלוקאס עושה איתו פיק אנד רול טוב, הוא ונאן. כן, גם הביאו את לורנזו, שהוא עוד שחקן, שהוא גם יודע לעשות פיק אנד רול, אתה מבין? זה לא רק נאן החמר הזה שמעיף זריקות. אני לא חושב שזה יהיה טיול פנתנייקוס, בכל זאת משחק חוץ, פריז לא כאלו פריירים, אבל כן, אני הולך איתך פה עם לסורד ופנתנייקוס. אני לא חושב שהייתי לוקח פה את התאמן אם יש לי, ואם יש לי את התאמן, אז הייתי כבר משאיר לו כמחליף דברים אחרים. אני כן רואה פה 10 נקודות מאמן, לא יותר. כן, רק אציין שגם הסנטר הטורקי לא בדיוק מצליח לשמור על קשירות. אז זה בכלל מחזק את לסורד. אבל בסדר, למי שיש אותו, אין מה לדבר, זה קפטן. יאללה, וירטוס מארחת את ג'לגריס, וירטוס -4.5, נראה לי, מה זה? ג'לגריס קבוצת חוץ גם רע, אבל וירטוס לא הראו שום דבר בשני מחזורים הראשונים, עם 2 הפסדים. מוקש של החיים המשחק הזה, אני מתרחק. על הנייר, אם זה השנה שעברה, אז הייתי אומר שאנגליה, באמת, ראית מה וזנקוב עשה שם. שחקנים דומים, אבל לא, לא רואה פה שום נכס, חוץ מפרנסיסקו, כאילו, במשחק הזה. מסכים איתך, וירטוס לא מספיק טובים, אבל בבית הם עדיין, אני עדיין חושב שהם ינצחו את ז'לגריס, עם כל הכבוד לז'לגריס. קורדיניה, נראה לי, ימשיך פה לתת את הטון. שאנגליה היה משחק טוב בליגה האיטלקית עכשיו, אז כן הייתי אולי חושב שהוא ייתן פה את הדו ספרתי. אבל מבחינת הקווים, המאמן של וירטוס, אני אוהב את לוקה בנקי, הוא מוציא שם את המקסימום, הוא לא מקובע, הוא מי שלא טוב, הוא מעיף אותו לספסל, אבל בעמדת הגארדים אני חושב שהם פחות טובים את ג'לגריס. אני הולך פה דווקא על הערכה וירטוס, נראה לי משחק מאוד צמוד. גיוני. טוב, זה המשחק של הפנטזי, בסקוניה נגד ריאל, כמעט 170 נקודות משותפות לפי ההימורים, ריאל פייבוריטי, -5.5, אני לא יודע, בסקוניה בבית תמיד מקשים על ריאל. מבחינתי מונקה, בחירה מוצקה, 33 דקות, משחק קודם 35, הסתדר עם ריאל מדריד בקלות, אפילו סדקרסקיס יכול להיות בחירה טובה, וריאל מדריד קמפצו, אין לו פשוט חילוף עכשיו, אני לא יודע כמה יולי יכול לסחוב, הייתי אומר טווארז, אבל לא הייתי מביא אותו למשחק הזה, אם יש לי. בצבע דון תיאול יכול לעצור, דון תיאול לא פרייר בהגנה, בוא נגיד ככה, אז ככה עם הכושר של טווארז ואיבאקה הוא יכול להתמודד. אני חושב שכן, יהיה סקור גבוה פה, אולי אפילו אם מישהו רוצה להאמר על מרקוס האווארד, סוג המשחקים שהוא יכול להתפוצץ פה, וכן, כמו שאמרת, הבטוחים זה מונקה, סאדה, קאברו, בסיטואציה מסוימת יכול לתת פה. בריאל מדריד, אם זה לא המשחק הזה, אז מוסה, זה המשחק של מוסה לדעתי, לחזור לחיים. אני רואה אותו פה נותן את התצוגה. קמפצו כמובן הוא יהיה טוב, בכל זאת הוא משחק המון, והוא סך הכל יעיל בדקות שהוא משחק.
כמו שאמרת, בסקוניה בבית טובים, ריאל בכושר לא טוב, סמנו בסקוניה. אני גם לא מתרחק מהמשחק, אבל וואלה, אם אני צריך להמר גם, לדעתי בסקוניה מגרדים את זה. לסו בכל זאת מול האקסיט, לדעתי הוא ייתן פה W. כן, סתם, יש מצ'אפ לא קל למוסה. בדרך כלל הוא רגיל לשחק מול שחקנים קטנים, קווארו משחק פה בשתיים, סאדקרסקיס, אין לו חילופים גם טובים. זאת אומרת, יש לו מצ'אפ לא קל, וצ'ימה דווקא יש לו מצ'אפים טובים פה, דק, אנדאיה, זוניה, יכול להסתדר עם שחקנים כאלה. אני אופטימי לגביו. יאללה, משחק אחרון, פרטיזן מארחת את ביירן, פרטיזן מינוס 7.5, גם משחק של סקור מאוד גבוה, 166. לפי מקורות סרבים, טריק ג'ונס כשיר, פשוט נתנו לו לנוח בליגה, ככה שלא לפחד, זה מה שאנחנו יודעים כרגע. מבחינתי הוא השחקן המומלץ פה, גם ז'ילקו מומלץ בתור מאמן. זה השתי שחקנים שלוקח מהמשחק הזה. פויטמן אני אשמור אותו למחזור הבא. כן, זה פרטיזן פה פייבוריטים בבית, אני לא רואה פה מצב שביירן מנצחים. אני כן חושב שוויטמן ייתן פה פנטזי, לפחות 15 ומדד הוא ייתן פה. מעבר לזה בוקר גם, זה אחלה משחק לבוקר לתת את ה-15 השקטות שלו. מעבר לזה אני חושב אולי זה המשחק של קרליק ג'ונס אולי סוף סוף לתת משהו. הוא יקבל את הדקות, אבל בכל זאת זה משחק של דאבל גיים וויק, זה בעיה מבחינת הרוטציות, תמיד אנחנו נופלים בדברים האלו. אבל לדעתי פרטיזן ילכו פה בכל הכוח על המשחק הראשון וינצחו אותו. אני גם, בגלל זה אני עם המאמן ועם טריק ג'ונס. זה משחק שהם חייבים לנצח, כי הם גם ככה ב-0-2. משחקים לא קלים, אבל עדיין, 0-2 להתחיל זה לא טוב, 0-3 זה כבר משבר. טוב, המשחק ביום האחרון, כנראה המשחק המרכזי של המחזור. ברצלונה מארחת את מונקו, שנה שעבר מונקו עשו עליהם דאבל. מייק ג'יימס אוהב את ברצלונה. מבחינתי המשחק הכי נוראי ששמו ביום השני, באמת, כאילו אין פה נכסי פנטזי חוץ ממייק ג'יימס, שהוא כאילו שחקן פרימיום יקר מאוד, כאילו זה לא קל להגיע אליו, זה ממש לשנות את הקבוצה. לא רואה שום נכס כאילו חוץ ממייק ג'יימס, ואולי בסיטואציה מסוימת אלפא דיאלו. בברצלונה יש רוטציה קשוחה, אין שם שחקנים כמעט שעוברים את ה-20 פנטזי. ברצלונה פייבוריטי, מינוס 3.5. זהו, אין לי שחקן להמליץ פה חוץ ממייק ג'יימס. זהו. לא, אני מסכים איתך, מצטרף למילים שלך, אבל מה אתה ממליץ למי שאין שחקן במשחק הזה? האם שווה להוציא שחקן מהעמדה יום הראשון ולהכניס ליום השני במיוחד לקבוצה הזאת? כמו איזה סטייל, מייק ג'יימס אתה אומר זה לפרק את הקבוצה, אבל נגיד אלפא דיאלו כזה, או ג'בארי פארקר שנותן ממוצע. היית ממליץ לפרק? אז עכשיו השאלה, איך הקבוצה שלך? אנחנו דיברנו על זה כבר בוואטסאפ, יש כמה סצנריו, או שאתה הולך על 6 כוכבים יום ראשון, ואתה אומר, בסדר, אני עם 6 כוכבים, אין לי פה מה לשחק עם זה. כאילו, אתה יודע, מה זה 6 כוכבים? שחקנים בטוחים. או טארו, טריק ג'ונס, שחקנים טובים מאוד. או שאתה מפצל, כמו שאתה אומר, ומביא איזה אלפא דיאלו, פארקר, לפרוביטולה, שיש לך גיבוי ליום השני לקפטן. או כי זה יהיה מבאס לשים שחקן ביניים כזה, שחקן שישי, ולהתפלל שהוא לא ייתן לך מינוס, אתה יודע, איזה רומן סורקין. אז אני לא יודע, זה תלוי בקבוצות. אם מי שיש לו את האופציה להביא את מייק ג'יימס, זה המהלך הכי בטוח. יש לך קפטן ליום השני גם, במידה ונפלת על איזה ערב בולדווין כמו שבוע שעבר. יש את האופציה ביניים של באמת אלפא דיאלו. ויש את האופציה של ללכת באמת על השישה הכי טובים ביום הראשון, כי גם זה לא משחק טוב לפנטזי, כאילו, זה באמת משחק קשה. ברצלונה יש להם אחלה שומרים, וזה יהיה משחק קשוח. זה יכול להיות משחק עם סקור נמוך ובלי הרבה פנטזי. כן, אז תלוי בקבוצות, תלוי איך אתם מגיעים למייק ג'יימס, כמה אתם הורסים את הקבוצה בשבילו, כי אתה יודע, לא הייתי מוציא עכשיו איזה טי.ג'יי שורטס בשביל מייק ג'יימס, כי גם טי.ג'יי שורטס מצוין. כן, חד משמעית, משחק גם 50-50 לדעתי, הייתי מתרחק פה מהמאמנים, למרות שברצלונה פייבוריטים בקטנה, משחק קשה. טוב, בוא דקה רק נציץ למחזור הבא, מחזור בדאבל גיים וויק, אז באמת במשפט, אלבה מארחת את פנר, אחלה למי שיש את בולדווין, יש לו 2 משחקים טובים, מכבי מול פרטיזן,
זה גם מצוין למי שיש את טריק ג'ונס, באמת מכבי אין להם צבע. מילאנו מול ז'לגיריס, זה דווקא, יש מצב למאמן מפה. 0 מול אולימפיאקוס, לא, שנייה דילגתי. ביירן מארחת את פריז, מעניין. ריאל מארחת את פאנה, מונקו את וירטוס, זה כבר ביום השני, כאילו ביום שישי, שיכול לבוא גם מפה המאמן. 0 מארחת את אולימפיאקוס, הכוכב את ברצלונה, וליון את בסקוניה. שמע, זה ממש מחזק לי את מונקה חזק. מונקה, אני גם סמן אותו פה, נראה איך אני יכול להרכיב פה קבוצה איתו, אבל כן, מונקה פה, ובולדווין קופצים לי פה חזק על השם. האוטרו, חשבתי לקחת אותו, אבל עכשיו אני רואה שהמשחק השני די קשה. בסדר, עדיין, אתה יכול... שאלה מה עם הסנטר השני, הצרפתי כבר, או ששאלה מתי הוא ייתן משחק. פתיחת עונה מאוד גרועה שלו. תשמע, מול מכבי אתה לא יכול לוותר על אוטרו, אתה יכול לקחת אותו פה, לקחת אותו ולהחליף אותו אפילו נגיע בג'טיה, אתה יודע מה, מול וירטוס, לא יודע, אפילו דון תיאול, למה לא? למה לא? מעניין, לא יודע, צריך להתייחס לזה אחר כך. טוב, נעבור לקבוצות. יאללה, תראה מה עשית עונה קודמת, משחק קודם. טוב, פתחתי, ג'טיה נתן 9.9, 16 של ג'ונס, הסנטר, וזנקוב קפטן 49.5, בולדווין 5.5, קריסה, בריין 19, בריין, מירוטיץ' שחקן שישי, 25.3, ספסל, 3 שחקנים לא רלוונטיים, ותמיר בולט על 2.5 אחרי שהוא ירד חצי, והמאמן של ברצלונה 20, פנרויה, סך הכל אי אפשר לראות כמה נקודות, 1-3 ערך, בסדר, מחזור סביר, היו יותר טובים. לקראת המחזור הבא, אז ככה, אני נפטר מג'טיה, הוא יום שני, זה שחקן שאני מפחד להרכיב אותו יום שני. נפטר ממנו, נפטר מהמאמן כמובן. הנה כרגיל, האתר של היורוליג מגמגם. שנייה, אני אנסה לרענן. קודם כל, אני נפטר מג'טיה, מירוטיץ', אני לא אוהב את המצ'אפ שלו מול פנתנאיקוס, אולימפיאקוס, וכנראה שאני אפטר גם מבלט, אני אלך על שיטה אחרת, אני מביא את המאמן ז'ילקו, ז'ילקו נכנס מאמן, בלט אני מוציא את מירוטיץ', מוציא את ג'טיה, בסנטר נכנס האוטרו, לא מפספס מול משחק מול מכבי, נכנס, כנראה, אני יכול להביא איזה גארד ואיזה פורוד שאני רוצה, ושחקן 4. זה יכול להיות מייק ג'יימס, ושחקן, פה יש קטע מגעיל. אני יכול להביא את מייק ג'יימס, אבל אין לי שחקן 4, יש לי 4-1. אתה מבין? זה להפסיד 1 דרך, וזה כואב לי. אני כנראה אביא את מונקה. תביא מונקה ויש לך בורטולני, הוא משחק, שחקן שמשחק. כן, אני כנראה אביא את מונקה בסדר, בורטולני, כן. ואז יש לי באמת רק שישייה, יום ראשון, מה יהיה? קפטן נוטה כרגע לבולדווין, יכול להיות שאני אתפשר על וזנקוב. למה לא אוטרו? לא, עזב אותך. אתה לא יכול... אולין על מכבי. לא, תשמע. אופציה אחרת ששקלתי, שהיא גם לא. מה שדיברנו, הקטע שאתה מפחד שלא יהיה לך שחקן יום שני, אתה יודע, פתאום ברייט נותן לך מינוס. לא יכול לקרות, דברים קרו כבר. אתה רוצה לצמצם נזק. אז אופציה אחרת זה באמת ללכת או על ג'בארי או על דיאלו, אני מעדיף את דיאלו, ונשאר לי כסף לבלט, בול. כאילו, ואז יש לי את בלט, מה יהיה? ואתה יודע, יש לי שישייה, ודיאלו נכנס יום שני. יש לי אפילו עוד חילוף, אבל אין לי מי, כאילו. לא אהבתי. עדיף שישייה חזקה. בלט ודיאלו מבחינתי, הם יכולים לתת גם את ה-6-7 פנטזי, כן? אז אתה יוצא כזה קירח. נכון, אבל תשמע, בסדר, זה או זה, אני יכול להביא באמת, אתה יכול גם לשנות את הבעיה שאין שחקן ביום השני, זה פשוט מטורף, אין אף אחד. אם היה מישהו 8 סביר כזה, כי אני סתם, היה בא לי לקחת עכשיו, אני יכול גם להביא את קמפצו, כאילו, בגדול. זה בגדול, בוא נראה מה יהיה, אולי נשמע איזה פציעה שתסדר לנו את החשיבה.
לא, בכל אני מקרה, רק... החשיבה שלנו, סליחה שאני קוטע אותך, אחרי הדאבל גיימוויק הזה יש ווילד קארד, בגלל זה אנחנו רוצים להעלות כמה שיותר ערך בשני המחזורים האלו, להביא שחקנים שיעלו לנו את הערך של הקבוצה, או לשמור לפחות על הקיים, ואז לשנות את הקבוצה ככה להעריך מחדש מה קורה. זהו, אז בגלל זה אולי חשבתי, בגלל זה אולי בלאט, אתה מבין, בלאט זה, כי יש תחושה שהוא יעלה ערך. טוב, בואו רק נראה את הקבוצה של אלעד, כי הוא לא פה, אז אלעד קפטן לסורט, 44.5, לוברן, מינוס 1, היה לו גם וזנקוב, 33, לא קיפטן אותו, הגיוני, 17.6 קנן, 14 פרנסיסקו, עוד נפילה, פטרוסף 2.2, בספסל היה לו את קוורו עם 2 ושטרזל עם 1.65, ופגע במאמן. פנרויה, בוא אני אגיד לך את החילופים, הוא רשם לי, החילופים שהוא רצה לעשות, קודם כל הוא גם עם ז'ילקו, הוא רוצה להוציא את קוורו, שטרזל ופרנסיסקו, מוזר לי. למה את פרנסיסקו? זה אלעד, זה אף אחד לא מבין. להביא את בולדווין, אלייז'ה בריינט וקרוסו. קרוסו זה סתם שחקן 4. אני לא מבין איך הוא לא מעיף את פטרוסב, זהו, שחקן גמור. גם ככה הוריד אותו ב-0.6. כן. שחקן נפל זה. אלעד נראה לי עוד ישנה, אבל זה הקבוצה שלו. טוב, יאללה, בוא תציג את הקבוצה שלך. טוב, שנייה נעשה שיתוף. תגיד לי שאתה רואה? כן, רואים. טוב, הקבוצה שלי נתנה, לא 183, זה בטוח לא. מינוס 1.1 ערך. נקודות פנטזי, אני לא רואה פה כמה בכללי, תגיד לי אם אתה רואה. בכל מקרה אני אקריא, טווארס 6.6, הייז 9, סדקרקיס 10, מטיסק מינוס 1, הוא עלה ביום השני. טי.ג'יי שורטס היה קפטן, נתן 31.5, בולדווין 2.75, היה שחקן השישי. פטרושב נתן לי 2.2, ירד לספסל, אוסמני נתן 2 בספסל, פורטולני, שחקן של 4, לא רלוונטי, נתן 1, פנרויה נתן 20, זה היה המאמן שלי, סך הכל 2 מחזורים לא טובים שלי. חילופים, אני עדיין בהתלבטויות לגבי החילופים, אבל בטוח מי שיוצא זה טווארס, לא מרוצה מהתפקוד שלו. פטרושב זה השחקן השני שבטוח יוצא. ועכשיו השאלה, אם להעיף את המאמן גם פנרויה, שזה אני די נוטה לכיוון הזה, ולהעיף את מטיסק. עכשיו, או מטיסק או אוסמני, זה השחקן הרביעי, אחד מהם יעוף. אז בעמדת הסנטרים, כמובן אני מביא את טייריס ג'ונס בפרטיזן, טייריק ג'ונס, מאמן ראשי ז'ילקו, אני הולך אותו כיוון, אותו ראש, אני חושב שהוא ייתן פה דו ספרתי. למה הוא לא נותן לי? לא, השנה האתר שלהם על הפנים השנה, תנסה ללחוץ על המאמן. לא עובד. אז תרענן, זה יעבוד. בסדר, אתה יכול בינתיים לדבר, ז'ילקו מאמן. ז'ילקו מאמן, גרדים, אני רוצה לקחת את מלדון מווילרבן, אני חושב שזה האליו קובו הבא שלנו בעונה הזאת, אם מי שזוכר את אליו קובו מווילרבן לפני 2 עונות, זה היה סקורר של היורוליג, אני חושב שיש לו גם אחלה משחק מול אלבה ברלין, זה אחלה שחקן לקחת אותו. בואו נראה עכשיו מה יוצא, אמרנו טייריס ג'ונס, טייריס ג'ונס או אותו, אחד משניהם אני לוקח, אני עדיין בהתלבטות. מלדון, איפה אתה? הוא לא שחקן עדיין יקר, אני חושב שהוא עדיין יעלה ערך. הנה, 11-2. 11-2, כן, הנה הוא פה. מאמן ראשי ז'ילקו. הנה, ונשאר לי פורוורד ב-6.3, נראה לי אני מגיע למרינקוביץ'. לא, הוא 2 משחקים טובים. לא משנה, סתם פורוורד, כאילו, הייתי לוקח כבר 4. למרות שהארנס הזה משחק. כן, ארנס שיחק איזה 20 דקות כמעט כל משחק. איפה הוא? הנה 24 דקות מחזור ראשון ומחזור שני 19. משחק מול וירטוס, יאללה נאמר לגבי הערך. לא חושב שהוא ירד. זה עדיין, זה הכיוון. קפטן זה השאלה. זה באמת, זה שאלה גדולה. אני חושב שאני אלך על, אני חושב על בולדווין.
טי.ג'יי שורטס הוא הכי ממוצע פה, הוא ייתן את ה-20 נראה לי, אבל יש לו משחק לא קל מול פאנה, אני חושב בולדווין, זה המשחק שלו, זה הכיוון כרגע, זה יכול להשתנות, אולי אני אעיף את אוסמני ואני אשאיר את מטסק, ואני אקח עוד פורוורד שיתפנה לי מחיר יותר טוב, זה עדיין בהתלבטות, אני אראה, אבל זה הכיוון. בסדר, כיוון חיובי. שוב, גם אתה לא מתייחס למשחק השני, אני רואה. לא, אין מה יותר מדי, אני הולך 6 שחקנים וזהו. אז אולי תשקול את השחקן ה-6-6 הזה, תשקול לשים שם סתם שחקן, כי לשמור על הערך. אלא אם כן אתה מאמין שהוא עולה. אז זהו, אולי במקום במלדון הזה, אני יכול להגיע כבר לשחקן שעולה יותר יקר. לא, אני מגיע מקסימום לסלוקס. אני לא חושב שזה משפר אותי יותר מדי. אולי נען. לא יודע, נראה. כן, טוב, זה מחזור קצת, הם סידרו את המשחקים בצורה בעייתית. טוב, בואו דקה נעבור על ההמלצות שלנו. עדיף קודם כל להתייחס לפוסט, כי עכשיו זה ככה, לפני שיש לנו את כל המידע. בגדול, מאמנים, ז'ילקו זה המאמן הכי בטוח מבחינתנו, משחק בית מול ביירן, חייבים לנצח. יש את המשחק של אלבה ווילרבן, 50-50, לא יודע, אני הייתי מתרחק. מבחינת הפרימיומים, אני חושב, אולימפיאקוס ופנרבחצ'ה זה נראה לי הפייבוריט הכי גבוה. אחרי זה ברצוקס בבית, בכל זאת יוון הם מאוד פייבוריטים, למרות שזה מילאנו. אבל אני חושב פנרבחצ'ה מבחינת הפרימיום זה הכי סיכוי לדו ספרתי. כן, זה לא זול. ואם אני זוכר, גם ראיתי שמאמנים 9 צריכים לנצח דו ספרתי כי הם לא עולים. בואו נראה את זה. הנה, אתה רואה? וואו, זה מאוד משמעותי. זה מידע מאוד משמעותי. אני אגיד לך את האמת, עשו את זה. אני לא מבין עדיין, שלחתי להם מייל, הם עדיין לא הסבירו את הנוסחה. למה ששחקן 9.3, אם מאמן מנצח, הוא נתן מעל הערך? הנה, סתכל, אתה רואה, הנה, צ'וס מטאו ירד, ניצח עד 10, הוא לא עלה בערך, אתה מבין? אני לא, מבחינתי, קח את ז'ילקו, ינצח, יעלה בערך כנראה. טוב, ז'ילקו בפרימיום, יש את צ'ארס, יש את ברזוקס, יש פה את המשחק של גונזלס נגד פופה, זה אימור, מי שרוצה, כל השאר פחות, יש גם את התאמן כמובן. הנדולו, לא דיברנו על המאמן של הנדולו. 7-8, גבולי, הוא מאמן... מאמן חלש, אבל בכל זאת, מכבי בלי ג'ורדן לויד גם, אז כאילו, בלי יקובייטיס, כאילו, אין להם גרדים. שאלה אם הוא מנצח ב-20, הוא מנצח ב-10. כן, הוא מנצח. מה? טוב, יכול להיות. אתה יכול את זה, יש לך את התקציב. אני זה גבולי בשבילי. זה בנוגע לעמדה הזאת. סנטרים, מבחר רחב, לסורט, מי שיש לו פרימיום, הכי טוב שיש. אוטרו בכושר מצוין, ממוצע, באמת, תראה מה זה, איזה מספרים אוטרו. עלה 1.2. אוטרו באמת, זה מספרים אדירים, 25 פנטזי משחק ראשון, 28 משחק שני. הצגה. בולומבוי טוב, פחות ממליץ למחזור הזה. כמובן, טריק ג'ונס, משחק המון. ריברו, חברים, הוא משחק המון דקות, זורק, מה יכול להיות איתו כבר? ריברו גם מצוין, גם יש לו 2 משחקים טובים לסנטר. פחות הייתי מתלהב מסקו, למרות 2 משחקים טובים. יש את... ג'אנטונן, שדיברנו עליו. וויטמן כן, בהמשך. הייס טוב, ג'טיה טוב ל-20 דקות, כאילו במחירים הזולים ממש. דיופה זה מצוין ב-6-5, סליחה, לא, ב-6-9. יש פה כמה שמות מעניינים. הטופ 3 כמובן זה לסורט, טריק ג'ונס ואוטרו. באמת, חייב אחד מהם. פורדים, אין פה מה לדבר. סשה חזר לעצמו, מי שיש. מונקה גם, לא לפחד מריאל. דאבל גיים וויק טוב יש לו. כן, לא הייתי מפחד מריאל. הם בבית, הם משחקים שם, רצים. גם ריאל לא אוהבים לרוץ, אז זה טוב לו. מירוטיץ' ושיליץ הייתי נזהר מול אולימפיאקוס. זהו, בזולים, שזה שם מעניין. הורד נותן ממוצע. כאילו ממוצע קצת פלוס, אחלה פתיחה.
לא, כל השמות שדיברנו עליהם, אם זה בונגה עכשיו במשחק בית שיכול לתת, רומן סורקין לא יודע כבר, האמת אני לא יודע, הרוטציה קצרה שם, אבל עדיין, כאילו במחיר שלו הוא לא יכול לתת. מול הנדולו קבוצה שלא שומרת. הוא מאכזב, אי אפשר כבר 2 מחזורים אכזב, אתה לא יכול, קשה ללכת עליו. בעיקר יש לנו את מי להעיף, את פטרוסב, זה הכי חשוב. הנזק הזה שהתחיל עם 8. זהו, סרווידיס שדיברתי עליו, 11.4, אני חושב שזה אחלה שחקן. אולי קצת יקר, אתה יודע, שחקנים שלא מכירים אותו, אבל אני חושב שזה שחקן ששווה 12.5, 13 בקלות. יכול להיות מעניין. זהו, אין פה מרינקוביץ' בזולים כמו כל שנה. כאילו, אחלה פתיחת עונה, לא יודע, הוא רק עולה בערך. ותקשיב, ביברוביץ', הוא לא רע. אם הוא ימשיך לקבל קרדיט, תראה, זה 12 דקות אחרי שהוא רב מכות. אם הוא לא היה רב מכות, יכול לשחק יותר. אתה מבין? הוא אחלה, הוא קלעים מטורף, כאילו, גם הוא... בבית הוא יכול, בבית שרס אוהב לתת לו את הדקות, הקהל אוהב אותו, יש לו משחקים נוחים סך הכל, אני חושב שהוא כן לשחק את ה-18-17 דקות, הוא יכול לתת. כן. טוב, מייק ג'יימס, בגלל הסיטואציה, בגרדים, קמפצו גם סיטואציה מעולה, הגרד המחליף פצוע, בולדווין, מוכר לכל חובבנו, טי.ג'יי שורטס, אין מה לדבר, כאילו, בן אדם כבר 2 מחזורים, הזכרת את הבחור מווילרבן, מלדון, קורדיניה, כמובן, קורדיניה במחיר של 11, טופ מפעל כרגע, הוא בכושר טוב, הייתי הולך עליו גם. דימיטרוביץ' קצת אכזב, וגם משחק קשה, לא הייתי נוגע. לייז'ה, אחלה משחק מול מכבי, מצ'אפ טוב. מה עם סטרלינג בראון שלנו? קצת מאכזב, בנינו עליו הרים וגבעות. אני אוהב את המשחק שלו, הוא מאוד אקטיבי, הוא משחק הרבה דקות, לא הולך לו, ברגע שהקליעה תלך יותר טוב, אין לי ספק שהוא ייתן פה דו ספרתי, פנטזי קבוע, ז'ילקו אוהב אותו. אני גם מסכים, 25 דקות אצל ז'ילקו, בידודים, הוא יהיה טוב. הרמנסון מומלץ, באמת, כאילו, אלבה משחקים מאוד התקפי, והוא משחק 27 דקות, כאילו... והוא שחקן זול, 8.4. כן, פשוט המחזור הזה, זה מחזור קצת בעייתי, רוצים 6 חזקים, אז קשה. אבל הוא אחלה שחקן. ותמיר בלט גם, אותו סיטואציה, פשוט... אני חושב בגלל שהוא יהיה פוינט גארד יחידי, מוביל כדור, יהיה לו המון עיבודים, והוא יעשה יותר שטויות מהרגיל. אני לא מחזיק ממנו שהוא יהיה פוינט גארד מוביל ביורוליג, משחק מפתח בשבילו, נבחן. מה אתה אומר על די ברטולומיאו? אם יש לכם כסף מיותר, הייתי משדרג לשחקן, הייתי משדרג אליו, אבל בגלל שעכשיו זה רק בשביל הערך, כן? לא ניקוד, כי בכל זאת הוא יהיה שחקן ספסל אצלכם, אולי בהמשך, בווילד קארד שיהיה. טוב, זהו בגדול, חכה לאיזה פציעות או איזה משהו, בואו רק דקה נראה את השאלות מהבית, אם יהיה איזה פציעה של איזה גארד משמעותי, אז זה פותח פתאום כיוונים. כמובן פרנסיסקו שדיברנו עליו, באמת, הוא לא משחק המון דקות, אבל ברגע שהוא משחק, הכל עובר דרכו, והוא גם מסיים את המשחקים גם, אז הוא השחקן שהולך לרוב לקו, ושם הפנטזי נמצא. טוב, יאללה, יוחאי אברהמי שואל, הווילד קארד הוא למחזור הקרוב או אחרי 4, אז עניתי לו גם, זה אחרי מחזור 4, אחרי הדאבל גיים וויק. מה אתה אומר, עומס הדקות של בלט, יתרון או חיסרון? חיסרון, הוא לא הסוג השחקנים שיכול להוביל את הקבוצה מהדקה הראשונה עד הסוף, אני יכול לחשוב על כמה שחקנים בולטים, זה לארקין, אלכסיי שוואט שהיה לנו מחים, כי היה מוביל שם רוב המשחק ולא מתעייף. מיצ'י, שחקנים כאלו ב-level הזה, אני לא רואה את בלט מוביל את כל המשחק, הוא פשוט, הוא לא זה. כן, ואני מסכים, אני פשוט חושב שהנדולו גם, אני לא יודע כמה המאמן הזה חכם, כי אם הוא מבין שהוא עוצר את בלט, הוא ניצח את המשחק, הוא פשוט שם עליו את בריינט וטומפסון, ולא עוזבים אותו פשוט. האחרים לא הסתדרו, כאילו, תן לרומן סורקין את הכדור, בסדר, שינהל את המשחק בו. אני מקווה שאם המאמן של הנדולו מבין את זה, כן. ומאמן מובלץ, אז דיברנו על זה, זה זילקו. שקט שואל מה זה ווילד קארד, אז בגדול ווילד קארד זה... יש 5, זה פשוט להחליף את כל השחקנים, אתה יכול לעשות כמה חילופים שאתה רוצה. זה פשוט ככה, שינוי שעשו שנה שעברה. יאללה, בוא נראה את הקבוצה של ליאור.
תגיד לי אם אתה רואה את זה טוב, שאני אעשה כן, לך את כן, זה רואה ככה. טוב. עדיף ככה. טוב. קיצור, גם מה שאנחנו אמרנו, שהספסל מבוזבז ביום כזה, הוא הלך על הכי טוב שהוא יכול. לסורט, טוטרו, וזנקוב, קפטן, בריינט, בולדווין וספסל, שהספסל שלו זה קנן והמאמן התאמן. וואו. אין יותר וואו. טוב מזה. אין יותר טוב מזה, כן, על שחקן שישי, וואו. ליאור, כל הכבוד, כמה קבוצה, כמה ערך יש לך בקבוצה, וואו, כמה עלית. תשמע, גם התאמן מאמן, כן, תשמע, אחלה, אין יותר טוב מזה. יש לי פה רביעיית 4 שחקנים כמוך, כאילו, חוץ מלסורט וקנן. אחלה, באמת, אין שום שחקן פה עם מילה רעה, אולי קנן, לא יודע אם יש לך את החילוף, אולי לשדרג את קנן ולקחת מאמן יותר זול, אבל בסדר, זה גם אחלה. אני אהבתי. מאוד כן. אהבתי. קפטן וזנקוב בכל מצב? או שמאמרים פה מישהו אחר? אני לסורט, כאילו, בקבוצה הזאת לסורט. אני חושב בולדווין, כאילו, וזנקוב ייתן, בבית, הוא ייתן, וזנקוב זה, בבית הוא נותן. בחוץ הוא פחות טוב לדעתי. טוב, בסדר, כולם קפטנים טובים. זה השאלות. אתה רוצה, בוא נראה מי בליגה שלנו מוביל. אבל מסקרנות. תראה לי רק שחקנים שיש להם יוזר אחד, בבקשה. אין דבר כזה, רק מעטים. יאללה, אור בן שושן. וואו, 300 נקודות, יפה. יפה. 138 בעולמים, אני כמעט בטוח שזה עולמי, יפה. טוב, יאללה, יש לו ג'ונס, אוטרו קפטן, יפה, וזנקוב, בריינט, שורץ ופטרוסב. כולם אכלו את הצינור עם פטרוסב, לא יאמן. יאללה, זה צינור 6 צול. כן, וקברו ובלאט בספסל ופנרויה. בסדר, הלך לפי המיינסטרים, כל הכבוד. יאללה, יפה, יפה מאוד. פגע בחשובים, זה מה שחשוב. זהו, נכון? כן, צר לנו שאלעד לא יצטרף אלינו, ציפינו שיעלה ככה במהלך הפרק, אבל אין מה לעשות, הילדים לפני הכל. אנחנו נעלה פוסט המלצות ביום שני בערב לדעתי, לקראת שלישי, הפרק יעלה מחר. אנחנו מקליטים היום ביום ראשון, זה יעלה מחר. פרק שבוע מאוד חשוב לקראת הפנטזי, תבחרו טוב, תשקלו טוב את הבחירות, אחרי זה יש ווילד קארד, וזהו, מקווה שיהיה ימים שקטים יותר, וזהו, תודה רבה. יאללה, שבוע טוב, בהצלחה לכולם. שבוע טוב, בהצלחה לכולם.